רוצים לומר שלום לאיתי בחרך, מאמן הפועל כפר סבא. אהלן איתי. מה קורה מלובני? אצלי הכל בסדר. שמע, אתה אפילו נשמע כמו סגי ברם בטלפון. מה לעשות, אתה יודע, אחרי שנה וחצי לידו, חברים טובים, אז לומדים קצת. אבל זה היה, אתה יודע, זה יפה, לא חיכית השנייה עד שאמרת את השם שלו. נכון, אתה מבין? אני מניח ש... אני לא רוצה להשוות את סגי לקוף, אבל עד שאתה תוריד את הקוף הזה מהגב שלך, יעבור זמן, אתה צריך סבלנות. יש מלא מלא סבלנות. ותאמין לי, אני לא רוצה להוריד את הקוף מהגב, זה גם לא קוף, אתה יודע. הוא מייעץ לי, והוא עוזר לי, וכל מה שאני צריך הוא שם בשבילי, והכל בסדר. אוקיי, אז בואו נשים את סגי ברם בצד. אומנם 10 שנים כמאמן, לדעתי למעלה מ-20 שנה במועדון בכלל, כשחקן וכמאמן. מתי אתה הצטרפת לפועל כפר סבא? כיתה דלת. כמה זמן עבר מאז? וואו, הרבה שנים. אני 33 היום, משהו כמו 23 שנה. אז גם אתה תקופה ארוכה בהפועל כפר סבא, ואתה מקבל את הקבוצה בסיטואציה מצד אחד לא קלה, אבל מצד שני אולי בסיטואציה הכי נוחה למאמן לקבל קבוצה, כשמאמן עוזב בצורה מאוד מאוד מהממת לרעה את השחקנים, והשחקנים מבינים שמאותו רגע הם יכולים רק לטפס. לך כמאמן זה אמור להיות הרבה יותר קל. תשמע, מה זה קל? התפקיד הוא תפקיד מחייב. העבודה, אתה יודע, זה לא שהגעתי מבחוץ, אני מגיע מתוך המערכת, שחקנים מכירים אותי, אין שום דבר חדש. תראה, זה לא פשוט לעבוד אחרי מאמן כמו סגי, שבאמת אתה לא צריך להכביר עליו מילים. אבל עם כל זאת, השחקנים קיבלו איזשהו זעזוע, מבינים שכרגע האחריות נמצאת בעיקר עליהם, והם צריכים להוכיח את זה לא רק במשחקים, גם באימונים, בצורות איך שהם מתנהגים. וזהו, אתה יודע, זו סיטואציה סבילי, לדעתי, יחסית די פשוטה. טוב, כי אתה האמת בעניינים, את השחקנים אתה מכיר מצוין. מאז שהגעת למעשה, הסיבה שסגי עזב זה היה אותו הפסד למעפיל חדרה. אני לא בטוח שזאת הסיבה, אבל זה כנראה הטריגר להחלטה שלו. מאז שהגעת זה נראה לא רע, הקבוצה משחקת, הקבוצה מתפקדת, הקבוצה מנצחת. יום שישי הקרוב, מבחן אמיתי מול מכבי תל אביב. אין ספק. אתה יודע, שוב, אתה יודע, דיברנו על דברים יותר פשוטים. אני חושב שזה המשחק הכי פשוט מבחינה מנטלית לגשת אליו. מכבי, אני לא צריך לדבר עליה יותר מדי. קבוצה מצוינת, עם מאמן מצוין. אנחנו באים לשם, אין לנו יותר מדי מה להפסיד. רוצים מאוד מאוד לנצח, אנחנו לא באים לשם ולהחתים כרטיס. חבר'ה עובדים מאוד מאוד קשה באימונים. ואנחנו מאמינים עצמנו, אנחנו חושבים שאנחנו יכולים לנצח קבוצה. יש לכם לפחות בעמדה אחת חיסרון מול מכבי תל אביב, או אפילו שתי, למעשה בעמדה אחת, מכיוון שלכם יש שחקן זר אחד במכבי תל אביב ושני זרים בכירים מאוד. זה חיסרון מול מכבי תל אביב, במיוחד עם החיזוק הנוכחי שלה, אבל עדיין נדמה שהפולני שלכם, סבסטיאן פכרס, בשבועיים האחרונים, מאז ששגי עזב, פתאום נראה הרבה יותר דומיננטי מאשר הוא היה לפני כן. תשמע, הוא כאן מוכשר מאוד מאוד, לא רק באיך שהוא משחק, הוא תורם לשחקנים עם הידע שלו, תשמע, הוא שירק בליגות הכי גדולות בעולם. הוא הבין, זאת הייתה גם בקשה ממני, הוא הבין שהוא צריך להיכנס פה לתפקיד של מנהיג, ולא מנהיג שקט, אתה יודע, זה מנהיג קולני שכולם שומעים אותו וממנו, על המגרש, באימונים, מחוץ לאימונים, והוא תפס את זה בשתי ידיים, אני שמח מאוד שהוא עושה את זה. מה עם שאר השחקנים, בעיות של פציעות שלמעשה פגעו בכם לכל אורך העונה, גיא בנגל לא ממש קשיר, אפילו עדי גורן המוסר שלכם לא ממש ב-100% מבחינה פיזית, איפה עכשיו עומדות הפציעות האלה? פציעות זה חלק מהענף, זה חלק מהמקצוע, השחקנים לא כולם לגמרי קשירים, ב-100%, אבל זה לא תירוץ, אתה יודע. אנחנו מנסים להכשיר אותם, פיזיותרפיה, מה שאפשר, לתת להם מנוחה כשצריך. אנחנו לא משתמשים בזה, זה לא מעניין. מה עוד יצא מהעונה הזאת? אם ננסה להיות ריאלי, מה המטרות של הפועל כפר סבא? ברגע שאתה מונית למאמן, אתה יודע, ישבת עם עצמך, אני מניח, וחשבת לאן אפשר לקחת את הקבוצה הזו מכאן? לאן אפשר לקחת את הפועל כפר סבא? תשמע, קודם כל, 1-4. כמובן, אלה שמות מתחילת השנה.
כל שנה, כפר סבא הוא מועדון גדול ברמת הבוגרים והבוגרות, ברמת האקדמיה ובכל רמה אחרת. ואתה יודע, אם אנחנו נצליח להיכנס להגיע לגמר, לגמר פלייאוף, לגמר גביע, אני חושב שזה יהיה, אתה יודע, שם זה רק לחטוף. ממה שאתה... לקחת את מה שיש. ממה שאתה מצליח להבין מההתנהלות של המועדון, אתה תמשיך לאמן את הקבוצה גם בעונה הבאה? אני לא מתעסק בזה. אני מרגיש בכל דבר שאני עושה בחיי שחובת ההוכחה היא עליי, ואם אני אביא תוצאות, אם הקבוצה תביא תוצאות, אז מן הסתם יהיה על מה לדבר. זאת אומרת, כרגע אתה לא סגור לעונה הבאה. לא. טוב, עד סיום העונה אמרנו ביום שישי מכבי תל אביב, משחק מהמחזור ה-16, ואז יש לכם דרבי עם מכבי הוד השרון, זה קורה ביום שלישי הבא, ומשחק אחרון של העונה אצל הפועל ירושלים. נראה שבסך הכל אתם מאוד מאוד קרובים להבטיח את המקום השלישי. תראה, אנחנו כרגע מתרכזים בכובד ראש משחק מול מכבי. מכבי משחקים היום מול הקבוצה הלוקסמבורגית, אנחנו נוכל לראות אותם ככה עם הפנים החדשות וללמוד טוב טוב אפשר לעשות מולם. צריך לציין שהם משחקים גם ביום שישי או מים אחר כך, שזה לא פשוט גם למכבי הגדולה. אחר כך לחשוב על הוד השרון. אין ספק שהוד השרון זה משחק מפתח. טוב, אז אם כבר חושבים רחוק כל כך, אנחנו, אתה יודע מה, אני אלך איתך בקו הזה, אני מניח, כי מכבי תל אביב אכן תגיע, אני מניח, עייפה, מה עוד שמחכה למשימה בהמשך השבוע הבא מול שטרסן בחוץ. בסך הכל, עד כמה אתה אופטימי מרגע שלקחת את הקבוצה וממה שאתה מרגיש עכשיו, אתה יודע, התחושות של כמה, שבוע, שבועיים אחרי? קודם כל, אני נהנה מכל רגע. תשמע, זה מועדון הבית שלי. אני חזרתי למועדון הזה אחרי הרבה שנים שאימנתי קבוצת נשים בליגת העל ליצור כוכב יאיר. אני חזרתי למועדון הזה בשביל שאני יום אחד אקבל את ההזדמנות לאמן את קבוצת הגברים, את קבוצת הנשים, בשביל זה גם באתי לעבוד עם סגי. הגיע יותר מהצפוי, אבל אני נהנה מכל רגע, נהנה מהשחקנים, נהנה מהנהלה, נהנה מהאווירה, נהנה מהמשחקים, שלא ייגמר. על הכיף, הכיתה ברחך מאמן הפועל כפר סבא. אגב, מה קורה עם סגי ברה? מה הוא הולך לעשות, אתה יודע? מה הוא הולך לעשות? אני מניח שהוא ינוח קצת, מגיע לו. ואני מקווה בשביל עולם הכדורף שיתפו אותו לכל משימה לאומית אפשרית. מה, רמז למשהו? המבין יבין. טוב, אני מניח שאנחנו נפגוש אותו, אני מקווה שנוכל גם לספק פרטים בהקדם. איתי ברכך, מאמן הפועל כפר סבא, שיהיה בהצלחה. יאללה, תודה רבה.